שיזמין טוסט? לא. את חייבת לאכול משהו. אני לא רעבה. בסדר, זה לא קשור. תאכלי את זה. דיברת עם ההורים שלכם? כן. אני מנסה לשמה רגועה, אבל הם מכירים אותי יותר מדי טוב. חוץ מנדבר איתה, מה את עושה פה כל הזמן? חושבת. מסגרת. בדיוק נזכרתי שכשהיינו ילדים, אז אלון היה משגע אותי עם משחק הטלפתיה. טלפתיה. שצריך לקרוא את המחשבות אחד של השני. כאילו, הוא היה צריך לחשוב על משהו, ואני הייתי אמורה לנחש על מה הוא חושב. והיה בטוח שאם נשחק את זה מלא פעמים, אז בסוף באמת נצליח לקרוא את המחשבות אחד של השני. זה נודניק. כן, אף פעם לא היה לי כוח לזה. עכשיו אני מתחרטת. אני באמת הייתי מצליחה לקרוא את המחשבות שלו, ולדעת איפה הוא נמצא עכשיו. טוב, יאללה. משחקי משחק הטלפתיה. אני רואה אותך מגלה על מה אני חושב. אתה חושב שאני צריכה לאכול את הטוסט שבת? פשש, יפה. זה היה קל. סליחה? מה את רומזת? שזה שקוף. וואלה. עכשיו אני אנחש. את חושבת? עניינים... ידעו יישאר איתי היום. מה התשובה? ברור שכן. אין סיכוי שאני משאיר אותך לבד עכשיו. מה עם יולה? אחלה. מוסרת דש, יעזרה לי להכין את הטוסטים. כולה ביחד. מה קרה? את. זה מה שקרה. התגעגעתי אליך.